שלום שלום, ברוכים הבאים לסדרת הרצאות לזכרו של הבלשן, הדוקטור ניסן עצר. אני רק אגיד שאשתו כאן וגם בני המשפחה, אז שלום לכם. סדרת הרצאות הזאת לזכרו של דוקטור ניסן עצר היא בחסות המרכז ללימודי הטקסט בירושלים, בראשות פרופסור לובה חרלף, שגם נמצאת איתנו כאן. זה שיתוף פעולה עם מכללת ליפשיץ וגם עם האתר שלי, אתר לשון ידה. ויש סדרת הרצאות שתהיה אחת בכל יום שלישי, פעם בשבועיים. תכף נדבר על ההרצאה היום, אבל ההרצאות הבאות, על לשון חכמים, על אירוניה ולשון, על טעמי המקרא, על לשון השידור ועל התחביר המקראי. הרצאת הפתיחה של הסדרה היא מאת הדוקטור גבריאל בירנבאום, שידבר על תופעת החילום בלשון. הוא יסביר מה זה, הוא ייתן דוגמאות, מהתנ"ך ועד ימינו. הדוקטור בירנבאום הוא בלשן, חוקר בדימוס במפעל המילון ההיסטורי באקדמיה ללשון העברית, וגם היה המזכיר המדעי של האקדמיה, והוא מרצה בכל מיני אוניברסיטאות ומכללות. רגע לפני העברת השרביט, אז משהו קצת בנימה אישית, הייתי תלמיד של דוקטור נצר בבר אילן, מאוד מאוד נהניתי מהשיעורים שלו, מאוד נהניתי מהיצירתיות שלו, זה שילוב מאוד מאוד מעניין של לשון והומור, לצד לקחת נושאים לשוניים או דברים לשוניים, ולתרגם אותם מהשפה האקדמית לציבור. זו אמנות בפני עצמה, כי לא כולם יודעים, מרצים נהדרים, אבל הם לדבר לציבור הם לא כל כך יודעים, אז דוקטור נצר היה אלוף בזה, אגב גם דוקטור בירנבאום שלנו טוב בזה. הרבה מסרטוני הטיק טוק שאני בעצמי מכין, והתכנים שאני כותב, מושפעים המון המון מהשפה שלו, מהתכנים שלו, מהרוח שלו, זה ככה אני יכול להעיד על עצמי. מאחור הקלעים, אז הוא גם עזר לי, ועדיין עוזר לי באיזושהי צורה גם היום, ומפה אני גם מגיע לדוקטור גבריאל בירנבאום, שגם הוא, עזר לי ועוזר לי בכל מיני דברים, אז זו הזדמנות להגיד לא תודה, ותיבדל לחיים ארוכים, גם לך תודה. וזהו, אז השרביט עובר אליך, ושאלות יהיה זמן בסוף, בערך 5-10 דקות, אפשר לכתוב תוך כדי הרצאה בשיחוח, בצ'אט מי שרוצה, או כשיגיע הזמן בסוף, אני אגיד, אפשר לשאול שאלות, יש raise hand, להרים יד, וניתן למי שרוצה לשאול. אז השרביט אצלך. תודה, תודה רבה. ראשית, כבוד גדול נפל בחלקי שכיבדו אותי לפתוח את סדרת ההרצאות הזאת לזכרו של ידידי דוקטור נצר. אני רוצה להגיד לכם, כשאני חושב על ידידי, ובאמת עדיין קשה לי להקל שהוא איננו איתנו, אני באמת אומר לכם, לפעמים אני שואל את עצמי, זה נכון שהוא כבר איננו? דבר ראשון אני חושב עליו כאדם. כאדם וכחבר, לא כבלשן. אני למשל נזכר בזה שכשהתחלתי ללמד באוניברסיטת בר אילן בשנת 83, התחלתי ביחידה להבעה עברית. היה פעם דבר כזה, אולי יש עדיין בבר אילן. הוא בדיוק נכנס להיות ראש המחלקה. הוא החליף את הדסה קנטור זיכרונה לברכה, גם היא הלכה לעולמה לפני כמה חודשים. ואנחנו לא הכרנו זה את זה, אני לא זכיתי ללמוד אצלו כשהייתי סטודנט, אבל כשהוא כבר היה מורה במחלקה. ובתוך, אני יודע, 3-4 ימים, נהיינו חברים, ממש, חברות כאילו שהכרנו כבר שנים, וכך זה התחיל, וכך זה נמשך עשרות שנים. לפעמים אנחנו לא דיברנו בינינו שנה, אבל כשדיברנו זה היה כאילו שלא נפרדנו אף פעם. אז מבחינה זאת אני מאוד מאוד זוכר אותו לטובה. כמובן כל מה שלמדתי ממנו בשיחות החולין, בהרצאות שלו, בהברקות שלו, כל מה ששמעתי מתלמידים רכילויות על איך הוא מלמד, כן, ושל כולם רצו להיות דווקא בקורס שלו, ולא בקורס המקביל. וכמובן, נהניתי מהספרים, לימדתי לפי הספרים שלו, בעיקר דווקא הספרים, הספר הצנוע של תרגילים בהבאה מחיי יום-יום. אני מכיר גם את ספר הדקדוק שלו, וכמובן, הספר שקובע ברכה לעצמו, הלשון הסלנג, כל זה אני זוכר ונזכר תמיד, אבל שוב אני אומר, אצלי הוא קודם כל היה אדם נהדר,
וחבר יוצא מן הכלל. אז אני באמת מקדיש את ההרצאה הזאת לזכרו הטוב. אז אנחנו מדברים פה על התופעה הזאת של חילון. אז בואו רגע נעשה שייר ולעז. כן, אני אתחיל בזיכרון ילדות, יותר נכון להגיד זיכרון נערות, הייתי בכיתה ט', ואז הכנסת עברה מהמשכן הישן שלה ברחוב פרומין בירושלים, לבניין החדש היפה, יש אומרים יפה, יש אומרים פחות יפה, אבל הגדול, המפואר, והיה ויכוח די ער בציבור, וברדיו, וטלוויזיה עוד לא הייתה אז, אבל ושוב, אני כבר אז התעניינתי בענייני לשון, האם ראוי לקרוא למקום הזה משכן הכנסת? הרי איך אפשר? משכן? זה המשכן שעשה משה רבנו שהיה במדבר? איך אפשר? והיו כאלה שאמרו שזה באמת לא ראוי, ולכן עדיף לקרוא לזה בניין הכנסת, היו עוד כל מיני הצעות, היכל הכנסת, בית הכנסת נפסל, אתם מבינים למה. ואז אמרו אחרים, אני זוכר למשל ביניהם, את מי שעוד זוכר, היה חבר כנסת, היה אחר כך גם יושב ראש הכנסת, ישראל ישעיהו. הוא אמר לו, אין בעיה בזה, יש הרבה מאוד מילים ששימשו בקודש, אבל משמשים גם בחול, ואין בזה משום חילול הקודש. וכמובן, בסוף אתם יודעים, ההצעה הזאת התקבלה, וכמעט הכל, אני חושב, אומרים היום משכן הכנסת. עכשיו, זה שהוא אמר אז שיש עוד הרבה מילים, אז בואו רק לקחתי פה באמת, באופן אקראי, ארבע מתוך מאות דוגמאות שאפשר להביא, ושאנחנו נביא חלק מהם בהמשך, רק כדי שכמו שאומרים, לסבר את האוזן למי שאיננו מכיר את זה, או מי שמכיר ושכח, או מי שמכיר וזוכר. אז נגיד, המילה מוסף, אז המילה מוסף משמשת היום, לפחות אצל הדתיים, מבקרי בית הכנסת, זה יש תפילות, תפילת מוסף שיש בימים טובים ובשבת, וזה לזכר או במקום קורבן המוסף שהקריבו, הקורבן הנוסף שהקריבו בימים האלה, בנוסף לקורבנות הרגילים. דרך אגב, המילה מוסף איננה נמצאת בתנ"ך, היא מילה חזלית, אבל היא שימשה בקודש במשך מאות שנים. מן היום יש לנו מוסף הארץ ומוסף לתרבות וכו' וכו'. כן, זו תופעת החילון, מילה ששימשה בתחום הקודש, עוברת לשמש בתחום החול, בתחום החולי. רעיון, כן? מי שמתפלל בבקרים אומר כל בוקר, אלו דברים שאין להם שיעור, הפאה והביקורים והרעיון. למה הכוונה? הכוונה היא שיש מצווה להיראות לפני הקדוש ברוך הוא, שלוש פעמים בשנה יראה כל זכורך את פני השם. חז"ל קראו לזה רעיון, גם המילה הזאת איננה נמצאת, אבל נמצא, יראה כל זכורך. הנה היום, כולכם יודעים מה זה רעיון, מה זה רעיון עבודה, כן, מה זה רעיון ברדיו, בטלוויזיה, מקודש מוחלט לחול מוחלט. והמילה כיהן, הפועל לכהן, כן, בתנ"ך כמובן מכהנים לפני הקדוש ברוך הוא, הכהן מכהן, אבל היום גם ראש הממשלה מכהן, וגם הרמטכ"ל מכהן, וכן הלאה. והדוגמה הזאת, אין סוף, שוב, אתם יודעים שהיום משתמשים בזה בדיבור יומיומי שרוצים להגיד מספר גדול מאוד, אין סוף פעמים אמרתי לו לא לעשות את זה ואת זה, ואתם יודעים שבמתמטיקה יש לזה משמעות אחרת, אבל זה דוגמה מתחום הקבלה. בקבלה אתם יודעים שזה מושג מאוד מאוד חשוב, זה כינוי לאלוהים, זה ההיבט
הטוטלי של האלוהים לעומת ההיבט של הספירות וכולי. אז הנה, מקודש זה עובר לחולין. עכשיו, אם כבר התחלתי בזיכרונות מהילדות ומהנערות, אז אני אמשיך בהם. אני זוכר שאצלנו בבית הספר הדתי, תמיד אמרו לנו, תראו מה עשו האנשים האלה. ודרך אגב, בית הספר שלי לא היה בית ספר אנטי-ציוני, גם לא היה אפילו בית ספר חרדלי, הוא היה בית ספר רגיל, דתי, לאומי, עירוני, למה שאני אדבר ברמזים, תיכון דתי יבנה בחולון, שזכיתי אחר כך להיות גם סגן המנהל ומחנך שם הרבה שנים. אז המורים הרבה פעמים אמרו לנו, תראו מה הם עשו, בילו, כן? אותה קבוצה של צעירים נלהבים, הם עולים ארצה, אז מה הם אומרים? בית יעקב לכו ונלכה, זה הראשי תיבות בילו. אבל איפה המשך הפסוק? בית יעקב לכו ונלכה באור אדוני. על זה הם ויתרו, וזה לא מקרי, כי הם לא ראו את עצמם הולכים באור השם. לא זאת הייתה מגמה שלהם. אין זה אומר שהם היו דווקא לא דתיים או אנטי דתיים, זו תפיסה לא תמיד נכונה שאומרים, דווקא בעלייה הראשונה היו הרבה אנשים דתיים ומסורתיים, ראו את בתי הכנסת בנס ציונה ובזיכרון יעקב וכו' וכו'. אבל זהו, ואז אמרו לנו, ותראו איך אנחנו שרים בחנוכה, ימי החנוכה, חנוכת מקדשנו, איך זה מסתיים? על הניסים ועל הנפלאות אשר חוללו המכבים. המכבים חוללו את הניסים, אוי ואבוי. אנשים לא מחוללים ניסים, הקדוש ברוך הוא. עד כדי כך לא התקררה דעתם של חלק מהדתיים, עד ששינו את זה ואמרו, על הניסים ועל הנפלאות אשר חולל השם למכבים. זהו, אז הנה, גם זה חילון, זה לא חילון של מילים, זה חילון של רעיונות. ולפחות שוב בילדותי, בנערותי, עדיין דיברו המבוגרים, המייסדים, אלה שייבשו ביצות וסללו כבישים, הם עדיין אמרו הרבה פעמים, זה ביתנו השלישי, ואוי ואבוי לנו אם אנחנו נגרום לזה שביתנו השלישי יחרב. מה זה ביתנו השלישי? הרי זה, יש בית ראשון, בית שני, בית המקדש בנוי, לזה אתם קוראים, לזה מותר לקרוא, זה חילול הקודש. כעסו מאוד על הדברים האלה המורים שלנו. ואני חשבתי שיש שיר מאוד יפה, כמה מילים שלו יפות, גם המנגינה בעיניי מאוד יפה, שצ'רניחובסקי, שנעמי שמר כתבה לו מנגינה, יש גם מנגינה אחרת, אני יודע. אז מה כתוב שם? ארץ בה יתקיים, מה לעשות, הוא כתב את זה במילאל, וגם בשיר של נעמי שמר שרים את זה במילאל, ארץ בה יתקיים אשר כל איש קיבה, נכנס כל הנכנס, פגה בו עקיבה, עקיבה. שלום לך עקיבה, שלום לך רבי. איפה הם הקדושים? איפה המכבי? עונה לו עקיבה, אומר לו הרבי, כל ישראל קדושים, אתה המכבי. כן? אנחנו לא צריכים לחפש קדושים אחרים. עם ישראל עכשיו הוא קדוש. אנחנו כבר יכולים להיות קדושים, יכולים להיות מכבים. אנחנו צריכים לזכור שהמכבים, הדבר הראשון שהם עשו אחרי שהם ניצחו, הם חנכו את בית המקדש. כן? טוב, אז אתם רואים, אז מצד אחד יש העניין הזה שמילים ששימשו בקודש משמשות בחול. דבר שני, זה חלק מתופעה גדולה יותר שלוקחים רעיונות שיש בהם קונוטציות לפחות של קדושה והופכים אותם לחולים. ויש הרבה שאז כעסו על זה, אז ראו את זה בעין שלילית. גם היום יש כאלה שרואים את זה בעין שלילית. אבל עכשיו יש שתי עובדות, לפני שנתחיל להרחיב קצת על העניין הזה, יש שתי עובדות שאז לפחות לא כל כך דיברו עליהן, וגם הרבה אנשים שמדברים על התופעה הזאת של החילול בלשון, לא כל כך מזכירים אותה. והדבר הראשון
זה שזה קיים לא רק בעברית. זאת תופעה שקיימת בהרבה מאוד שפות, אני לא מכיר את כולן, אבל אני מניח באנגלית, אני תכף אביא כמה דוגמאות, אבל אני בטוח שבשפות רבות בעולם, ואולי בכולן אפילו. אז בואו ניקח דוגמה מאוד מובהקת, המילה הולידיי. המילה הולידיי במקור הייתה יום קדוש, כפי שהיא נשמעת, the holy day, וזה שימש או ליום ראשון, שאצל הנוצרים כמובן זה היום הקדוש, או לימים קדושים, לימים טובים אחרים. והנה אנחנו רואים שהיום המשמעות היא אחרת לגמרי. He goes on holiday. יכול להיות שהוא הולך אפילו ללס וגאס להולידיי שלו, אז לא בדיוק כל כך קדוש שם. אנחנו תכף נחזור להולידיי, אבל לפני כן נביא עוד כמה דוגמאות. אנחנו כמעט רציתי להגיד כולנו, כל מי שעשה תארים, אני מקווה שהוא לא עשה רק תארים, הוא גם למד באוניברסיטה, אבל הוא קיבל בסוף תואר, אז הוא קיבל תואר מאסטר, או מגיסטר במקומות אחרים. אבל מאין זה לקוח? זה לקוח מהכנסייה, זה היה המאסטר, היה מגיסטריום, שהיא מועצת הכנסייה הקתולית ברומא, שהיא הייתה ממונה מטעם האפיפיור על פרשנות כתבי הקודש, והמילה הזאת לקוחה משם, ואנחנו משתמשים בה, כן? דרך אגב, אני באמת זוכר שאני קיבלתי את דרגת המאסטר, ונתנו לי את ה... אז נדמה לי, הייתה מין גלימה כזאת קטנה למעלה מאסטר, נדמה לי ככה רק על החולצה, משהו כזה וחובה, כן? כובע, בלשון בני אדם, ומישהו צעק לי, מישהו הזה, אני יודע בדיוק מי הוא, לצערי הוא כבר בעולם האמת, אבל אדם יהודי יקר מאוד, אמר לי, גבי, אל תשים את זה, אל תלבש את זה, זה עבודה זרה. הנה, אבל אתם רואים שזה לפחות המילה לקוחה מהנצרות, וגם דוקטור, דוקטור of the church, זה אבות הכנסייה, כמו אוגוסטינוס והרונימוס, הם נקראו doctors of the church. ומה זה ה-confession במקור? אז אתם יודעים, היום, confess, כל אחד יכול להגיד, I must confess to you, כן? אתם מכירים את אותם שתי אמהות שאחת אומרת לשנייה, I must confess to you, שהבן שלי, שתי אמהות כאלה בניו יורק, יהודיות, ואחת אומרת לשנייה, אני מוכרחה להתוודות בפנייך שגילו אצל הבן שלי תסביך אדיפוס. אז השנייה אומרת לה, תשמעי, אדיפוס, שמי אדיפוס, העיקר שהוא אוהב את אמא שלו, מה זה משנה? אז העיקר יש דבר כזה, to confess to. אז, אבל, מה זה ה-confession במקור? כולכם יודעים, הווידוי המפורסם אצל הכומר. אז אתם רואים שהדבר הזה קיים גם בשפות אחרות. עכשיו בוא נלך, בוא נראה רגע קצת במפורט יותר, מה בעצם קרה פה, אילו תופעות סמנטיות קרו במילה הולידיי. אז לצורך זה, בוא ניקח את הדף הזה, עכשיו אני צריך למצוא אותו, אני לא אמצא אותו אז יראה מי הזאת, אבל בוא נראה אולי אני כן אמצא אותו. כן, דווקא כאן. כן. עכשיו, הטבלה הזאת לקוחה, קודם כל, מתוך מאמרה של מיכל אפרת. עכשיו, בראש המצגת הקודמת, אתם תוכלו אחר כך לראות את זה, כתבתי כמה פריטים ביבליוגרפיים שדנים בנושאים האלה מתוך הרבה. ואחד מהם מאמר חשוב מאוד של מיכל אפרת, שפורסם בלשוננו לפני כמה שנים, אני עוד אזכיר אותו בהמשך, והיא מביאה כאן, מתוך ספרו של הבלשן החשוב והסמנטיקאי, ג'פרי ליץ', כן, שהלך לעולמו לפני כמה שנים, כתב ספר חשוב מאוד שנקרא סמנטיקס, בין השאר, הוא גם עסק מדברים אחרים, אז אתם רואים ש... הוא עשה מין טבלה כזאת מה קרה במילה הולידיי, והיא הפכה את זה לעברית, ואני ברשותה, אני מקווה, משתמש בזה ומראה לכם מה שקרה כאן. אז תראו,
בשלב הראשון, המילה הולידיי, היו לה לפחות ארבעה, אפשר לקרוא לזה תכונות סמנטיות, אפשר לקרוא לזה סממות, סממה, מילים לועזיות כאלה יפות, אפשר לקרוא לזה סמנטממה, כן? סמים או סמנטמים, בכל אופן, קודם כל מדובר על תקופה, בהתחלה זה היה תקופה של יום אחד, כי כשאומרים הולידיי, אז בהתחלה באמת התכוונו ליום אחד, היום הזה הוא קדוש, והוא באמת היה קדוש, וביום הזה באמת לא עשו מלאכה, אבל שימו לב למה זה בסוגריים פה, כי יש תכונות סמנטיות חשובות יותר, מהותיות, ויש תכונות סמנטיות נלוות. בנצרות העניין הזה שלא עושים מלאכה, זה לא היה כל כך חשוב. אני מניח שלו זה היה אצלנו, השבת זה קודם כל זה שלא עושים מלאכה, כי בו שבת מכל מלאכתו. אצלם לא, אתם יודעים, ביום ראשון ההפך, עושים כל מיני מלאכות שלא הספקנו לעשות במשך השבוע. אז אלה היו סממות חשובות, מהותיות, וזאת סממה נלווית, אבל עדיין היא קיימת. עכשיו, באיזשהו שלב זה עבר להיות, עברו פה שני שינויים. א', זה היה לאו דווקא יום אחד, התחילו לקרוא הולידיי, זה יכול להיות גם שבוע, אז זה לא דווקא יום, אז היום הוא כבר בסוגריים. ב', זה כבר אז נהפך להיות לאו דווקא קדוש, אבל מה נהפך להיות כן חשוב? שלא עושים מלאכה, זאת אומרת ביום הזה, לא שאסור לעשות כמו שאצלנו, אבל שלא חייבים לעשות, או שיש חופשה מהעבודה הרשמית, אז זה כבר שלב אחר ב... בחיים של המילה הזאת. ועכשיו בא השלב השלישי, זה עדיין תקופה, לאו דווקא יום, זה כבר לא קדוש בכלל, כשאומרים היום הולידיי זה לא קדוש, ודרך אגב, כשנוצרי, או לאו דווקא נוצרי, אנגלי, רוצה להגיד יום קדוש, אז הוא אומר, it's a holy day, גם המילה holy לעומת holy, כן? holiday לעומת a holy day, זה שונה. בשלב הזה, זה בכלל, אין בזה שום קדושה, זה נמחק לגמרי. אבל הללו מלאכה, זה נשאר, זה חשוב מאוד. והיום אחד זה עדיין אולי היה קיים, ועד שהגענו לשלב של היום, שמדובר על תקופה ולאו דווקא על יום, וזה לא קדוש בכלל, אבל לא עושים בו מלאכה, כן? אז אתם מבינים, אז זה, עכשיו, אלה תופעות... יש בזה גם חילון, אבל אתם רואים שיש פה גם תופעות סמנטיות אחרות שקיימות. טוב, אז בואו נחזור רגע לזה. אתם רואים פה רק שנגיד דבר בשם אומרו, מיכל אפרת, מעתק החילון מנקודת מוצא בלשנית לשוננו עין. עכשיו, אני רק רציתי פה לומר שאצלנו המילה התוודה, בכל זאת, רק לפחות על המילה הזאת נאמר גם מה אצלנו, תכף נגיע הרבה לאצלנו, נדבר בעיקר על העברית. אבל אתם רואים שבעברית גם כן להתוודות ווידוי במקרא ובלשון חכמים רק לפני השם. לא תמצאו וידוי לפני אדם, רק לפני השם. אבל בעברית שלנו, אז מצאתי למשל שתי דוגמאות במרשתת, עורך דין התוודה, עורך דין התוודה במשטרה, גנבתי כ-14 מיליון שקל מלקוחותיי. לא רע בתור עורך דין. והאפיפיור התוודה, אני מניח שזה האפיפיור הנוכחי, מתקשה להבין מדוע אלוהים בחר. אז תגידו, נו, זה אפיפיור, אז זה כבר כן עניין של קדושה, לא. אתם רואים שפה הוא לא מתוודה. דרך אגב, אני לא יודע לפני מי האפיפיור צריך להתוודות. כי כל אחד יכול להתוודות לפני כומר, אבל בפני מי, כנראה רק לפני האלוהים. בכל אופן, אתם רואים שהוא מתוודה, מתקשה להבין מדוע אלוהים בחר. יפה. בכלל אדם מאוד נחמד, האפיפיור הזה, אני ממש מחבב אותו. עכשיו, שימו לב, הדבר השני שלא כל כך דיברו עליו, אני לפחות לא כל כך שמעתי שאנשים לפחות לא מדגישים את זה, שחלק גדול מהמילים האלה שאנחנו אומרים שהם עברו לשמש מתחום הקודש לתחום החול,
הם היו בהתחלה חול. זאת אומרת שהתהליך היה חול קודש וחול. אנשים שוכחים את זה, אבל תסתכלו, המילה תורה. מה יותר מהמילה תורה, שאנחנו יודעים בדיוק מה המשמעות, והיום משתמשים בזה לחולין, תכף נראה דוגמאות, אבל תראו, תורה אחת תהיה לאזרח ולגר הגר בתוככם. פה לא מדובר על תורת משה. חוק אחד יהיה, זה לאו דווקא משהו קדוש. ואל תיטוש תורת אמך, אמך לא תמיד אומרת לך רק דברי קודש. לפעמים היא אומרת לך, אני יודע מה, לא לצאת החוצה בלי סוודר או משהו כזה. כן? אז זה לאו דווקא קודש. זאת תורת נגע צרעת. אז נגיד שפה אפשר להגיד שזה חוק, כי זה חוקים, אז זה כבר כן, אבל זה עדיין, זה לא תורת משה, אבל זה כן קצת קדוש, אולי לא הייתי צריך להביא את הדוגמה הזאת דווקא פה. ואתם רואים בישעיהו יש פסוק שאומר, והארץ חנפה תחת יושביה, כי עברו תורות, חלפו חוק, הפרו ברית עולם, וזה ברור מתוך ההקשר שם שהוא מדבר שם על העולם כולו. אז אם זה לעולם כולו, אז הם עברו על חוקים, הם לא עברו דווקא על התורה הקדושה. והנה, בשלב המאוחר יותר כנראה, זה הפך להיות לתורה, התורה שלנו. וזאת התורה של שם משה לפני בני ישראל. תורה ציווה לנו משה וכו'. זכרו תורת משה עבדי. בחז"ל, לא צריך להביא דוגמאות, אז בכל זאת הבאתי דוגמה אחת, היה קורא בתורה והגיע זמן המקרא. בסדר? אז אתם רואים. עכשיו, מה היום? היום יש תורת המשחקים, תורת המחירים, תורת הלחימה, תורת הבנייה, תורת ההונאה. מצאתי, לא המצאתי את זה. יש תורת ההונאה, כן? תראו, אולי איש הטלגראס הזה שהיה עכשיו הרבה בחדשות, אולי הוא יכול לספר לנו קצת על תורת ההונאה. ותורת הזבל, יש, מצאתי. לא הרבה, אבל יש. זאת אומרת, זבל הכוונה היא, זבל כימי ואורגני וכולי, זה תורה שלמה איך להשתמש בזה. אני פעם לימדתי בבית ספר חקלאי, 4 שנים במקווה ישראל. עכשיו אנחנו מגיעים למילה היכל. שוב, היכל, תמיד מביאים את זה כדוגמה שהנה זה היה קודש ועכשיו זה חול, היכל התרבות וכולי, תכף נראה. אבל מה מוצא המילה? קודם כל זה בא משומרית אגל, שזה עבר לאקדית. עכשיו, לו זה היה שיעור באוניברסיטה, הייתי שואל את התלמידים, מה זה שומרית, מה זה אקדית, איפה דיברו, אני לא עושה את זה פה בהרצאה של 45 דקות. בכל אופן, הקלו, כן? בית גדול, סליחה, בית גדול, ארמון, אז גם שם זה נראה שזה לאו דווקא. אני לא בקיא עד כדי כך באשורולוגיה לדעת אם שם זה יכול היה לשמש גם כחולין. אבל תראו בתנ״ך, כרם היה לנבות הישראלי, אשר בישראל, אצל היכל אחאב, מלך שומרון. אחאב לא היה צדיק גדול, נכון? זה היה היכל שלו. וישכח ישראל את עושהו, זה לקוח מהושע, ויבן היכלות, איזה היכלות הוא בנה, כנראה לעבודה זרה, כי אחרת לא היו כועסים עליו, כן? וכו' וכו'. ובמלאכים ב', מבניך אשר יצאו ממך אשר תוליד ייקחו, והיו סריסים בהיכל מלך בבל, חול, אפילו יותר גרוע מחול, עבודה זרה. והנה אחר כך, זה קודש, ואלי הכהן יושב על כיסא, על מזוזת היכל השם, שיפתי בבית השם כל ימי חיי לבקר בהיכלו של הקדוש ברוך הוא, 40 באמה היה הבית, הוא ההיכל, כי יש, אתם יודעים, זה ההיכל במקדש, שהוא חלק יש האולם וכולי, יש הדביר, ההיכל. עכשיו, כשאני אומר, אני שמתי לב שאמרתי כמה פעמים, קודם זה היה כך ואחר כך, אני לגמרי לא בטוח, יכול להיות, ואפילו זה נראה ככה, שלמשל המילה ההיכל שימשה בו זמנית, גם לקודש וגם לחול, כפי שאתם רואים. הנה, עכשיו המילה משכן שהזכרנו אותה קודם. אז גם בתנ״ך, יכול להיות שאותו ישראל ישעיהו הזכיר את זה, רק אני לא כל כך זוכר משנת 66, אבל גם בתנ״ך יש משכן שהוא לא קודש, משכן קורח במדבר.
מה טוב הוא אוהליך יעקב משכנותיך ישראל, לפי הפשט, זה הבתים שלך, הבתים שלכם, כן? גם חז"ל הרי אומרים שלפי המדרש הידוע שלא היו אוהליהם מכוונים זה כנגד זה, אבל לא מדובר שם על בתי כנסיות. אחר כך יש אלו בתי כנסיות, המדרש יכול לדרוש, אבל הפשט זה לאו דווקא קודש. ובאיוב, כי תאמרו איה בית נדיב, ואיה אוהל משכנות רשעים. טוב, אין צורך להוכיח שזה לא קדוש כל כך. ומה נאמר לשבנה? מה לחפו ומי לחפו וכו', חוקקי בסלע משכן לא. כן, אז גם כן, לא קודש בכלל. אבל הנה, אחר כך זה נהפך להיות לקודש, אז זה כבר לא צריך להביא הוכחות לזה, ולפעמים אפילו התורה קוראת לזה, או התנ"ך, משכן השם. כן, אז זה ברור שזה. וכמובן, כפי שאתם יודעים היום, יש משכן הכנסת בכל זאת, ויש משכן הנשיא והאופרה ומשכן לאומנויות הבמה, זה הכל לקוח, אני לא המצאתי פה שום דבר, הכל בדקתי מחדש באינטרנט, משכן נכסים אילן, סליחה שאני עושה פרסומת, אבל יראה מתחיל, אז גם אני ממשיך קצת, בנק משכן, כן? טוב, אם זה פרסומת, אז אני מבקש את סליחת המתחרים, כן? הם ודאי לא ייחסו עליי, אלה שמדובר בהם. בכל אופן, בוא נראה גם עוד מילה כזאת, המילה לשרת. שוב, תמיד מביאים את זה כדוגמה, בכל המאמרים שראיתי שמדברים על החילון, הנה לשרת, תמיד זה היה קודש, משרתים לפני השם, אבל יוסף, עוד מעט תהיה פרשת השבוע, וימצא יוסף חן בעיניו, וישר את אותו, את מי? את פוטיפר. שהוא שרת אותו, ויבכות שרת על אחיו וישר את אותם, יוסף שרת אותם, ואבישג השונמית משרת את המלך, כן? אז זה לאו דווקא קודש. אחר כך מתחיל להיות וגם קודש, כן? שוב, אני אומר אחר כך, אני לא בטוח שזה אחר כך. יש גם קודש, הנה, אשר יבוא אל אוהל מועד לשרת בקודש. יכול להיות שלפעמים כותבים בקודש כדי להגיד שזה שירות במיוחד בקודש. ואתם רואים, שבט הלוי, לעמוד לפני השם, לשרתו, לברך בשמו, ושמואל משרת את פני השם, זה בהחלט קודש. עכשיו יש המושג כלי שרת, שאני חשבתי כל הזמן שזה רק בחז"ל, אבל גיליתי שזה מופיע פעם גם בדברי הימים. אתם יודעים, דברי הימים זה לא ספר נלמד במיוחד, זה לא בחומר, לא בתיכון, לא ביסודי, אין מה לדבר, באוניברסיטה נדמה לי שגם בדרך כלל לא, אולי במחלקה לתנ"ך כן לומדים את זה לפעמים, וזה ספר מרתק, אבל הנה, אז אתם רואים. עכשיו, והיום משרתים בצבא, ויש שירות לאומי, ויש שירות החוץ, ואיילון שחר שרתה אפילו כשגרירת ישראל בווייטנאם. מה אתם אומרים על זה? ואתם יודעים גם שמדברים אפילו היום גם קצת פחות משום מה, אבל תמיד בכלכלה, כן, בתחום הכלכלה, דיברו על ייצור לעומת שירותים. תמיד אמרו שזה לא טוב שיש יותר מדי אנשים בשירותים, צריך להעביר אותם לייצור, כן? לא יודע מה היום חושבים הכלכלנים. וכמובן המילה שירותים כלשון נקייה ל... אני לא יודע למה, כי כמעט כל המילים שאנחנו יודעים הם כבר לשון נקייה. בית שימוש זה לשון נקייה, בית הכיסא זה לשון נקייה. יש בתנ"ך דווקא מילים אחרות, אז לא נזכיר אותם דווקא עכשיו. בכל אופן, עכשיו, נשאלת השאלה, התופעה הזאת שהדגמנו אותה לפחות, האם השינוי הוא בלשון, או השינוי הוא בעולם, במציאות? בואו נראה מה חשב על זה פרופסור מורי ורבי, פרופסור קדרי, אני מניח שהיו הרבה אנשים פה שלמדו והכירו אותו, והוא כתב את אחד המאמרים הראשונים בעברית על הנושא הזה, אתם רואים פה, על החילון בלשון, בכתב העת דעות, בשנת 61, תשכ"א. והוא כותב שם כך, בין השאר, על כן, עכשיו אני אתן רקע קטן, מה זה כתב העת דעות? כתב העת דעות זה כתב של אקדמאים דתיים. אז אני אומר לכם משהו.
כיוון שזה כתב עת של אקדמיים דתיים, אז זה נתן הרבה פעמים במה לכל מיני הגיגים של אנשים דתיים שהתלוננו, בדרך כלל זה הדבר המעניין, שמתלוננים על כל מיני תופעות וכו'. אז בין השאר, יכול להיות שגם בכתב העת הזה, התלוננו אנשים שתראו מה עושים לשפה שלנו, לוקחים מילים קדושות והופכים אותם לחול. אז מה אומר על זה קדרי? הוא מתייחס לתלונות של אנשים, לביקורת של אנשים, ואז הוא אומר, על כן שמה מן הראוי יהיה לבחון את יסודותיהן של טענות אלו על חילון הלשון מן הצד הבלשני שלהם. באיזו מידה מדובר כאן על חילון הלשון בלבד, ובאיזו מידה על חילון המציאות שאמצעי ההבאה של הלשון משמשים אך סימנים לו. אולי יתברר שיש להפנות את דברי הביקורת לא אל הסימפטום, אלא על הגורמים עצמם. מה אתם רוצים מהלשון? אתם כועסים על זה שאנשים לא דתיים כל כך, לא, ורוב חייהם הם לא כל כך משמשים בקודש אלא בחול. אז לא על הלשון תלונותיכם. זאת לא תופעה כל כך לשונית, אלא זאת תופעה בעולם שהלשון משקף אותה. עוד משפט שהוא כותב, מובן שהביקורת צריכה לפנות לא אל התהליך הלשוני, שהוא סימפטום הכרחי בלבד, למצב מסוים שבמציאות, אשר ניתן לראותו כמחלה, למה הוא כותב את זה? כי היו אנשים שהתבטאו שזה ממש מחלה, שמשתמשים במילים ובקודש לחול, אז הוא אומר, את המציאות הזאת, מי שרוצה, מי שחושב, מי שזו דעתו, הוא יכול לראות את זה כמחלה. אבל לא, לא, זה לא שייך למילים. אם היום משתמשים, רוב הבתים שלנו היום הם לא לקודש אלא לחול, אז מותר לי לקרוא להם גם משנה, גם מקדש, הם משכן, אוי ואבוי. זה גם המילה משנה, אפשר לדבר עליה. בכל אופן, אבל עכשיו תראו, רוב התלונות האלה באמת נאמרו גם בזמנו, אני זוכר גם בנערותי וגם אולי בתקופה מאוחרת יותר, אלה אנשים דתיים. אבל תראו למשל, גרשום שולם, החוקר החשוב, חוקר הקבלה החשוב, שהוא היה לגמרי לגמרי לא דתי, הוא היה אדם מאמין, בהחלט היה אדם מאמין, אבל אדם לא דתי לחלוטין, הוא הגדיר את עצמו פעם אנרכיסט דתי. תראו מה שזה, מי שמכיר את זה, זה מפורסם, הוא כתב מכתב לחברו, הפילוסוף פרנץ רוזנצווייג, בשנת 1926, ותנוח דעתכם, הם לא התכתבו בעברית, הם התכתבו בגרמנית, אבל זה תרגום, אבל זה תרגום יפה, אני חושב. והתרגום אומר ככה, תראו מה שהוא כותב, על תופעה מאוד דומה למה שאנחנו מדברים פה. אכן, האנשים פה אינם יודעים את משמעות מעשיהם. זה בשנת 26, זה תחילת תחיית הלשון. תחילה... עוד זה לא היה בטוח כל כך שכל האנשים בארץ באמת ידברו עברית, זה לא היה לגמרי בטוח בשנת 26. סבורים הם שהפכו את העברית לשפה חילונית, שחילצו מתוכה את העוקץ האפוקליפטי של אחרית הימים, כן? אבל זאת איננה האמת. חילון של שפה אינו אלא דיבור באלמה, מליצה בלבד. אי אפשר למעשה לרוקן את המילים המלאות עד להתפוצץ, אלא במחיר הפקרת השפה עצמה. מעניין מאוד. יכול להיות שבגלל זה הוא העדיף לדבר רוב הזמן גרמנית, אבל הוא ירצה בעברית. הוא ירצה בעברית והוא היה מרצה מרתק. אני עוד פגשתי כמה וכמה אנשים ששמעו אותו. ותראו את המשפט הזה, אלוהים לא יוותר אילם. בשפה שבה השביעו אותו אלפי פעמים לשוב ולחזור אל חיינו. זאת אומרת, גרשום שולם רואה כאן איזושהי תופעה שהיא מעבר למילים, איזושהי תופעה שהיא מהפכנית מבחינה מסוימת, ושזה לא יכול יהיה לעבור בשתיקה. משהו יקרה כאן, יהיה פה איזשהו פיצוץ. זה מה שהוא חשב. עכשיו אני רק אומר שגם צרפתי, פרופסור גד בן עמי צרפתי, כן, גם היה מורה שלנו במחלקה, אני מרשה לעצמי כי שני היוזמים של הכינוס הזה הם שניהם
בוגרי בר אילן, העלו בלידה הרבה שנים בבר אילן, אז אני מרשה לעצמי קצת לדבר קצת על בר אילן בנוסטלגיה. אז גד בן עמי צרפתי, אתם רואים סמנטיקה עברית, זה יצא בהוצאת האקדמיה ללשון בשנת תשמ"ה, אבל לא, אני חושב שזה טעות, זה צריך להיות סמך ה' כנראה, נכון? תבדקו שנייה מהר מהר מהר, זה בטח לא ממה, כנראה או נון ה' או סמך ה'. אני אכתוב בינתיים סמך ואתם תבדקו. בכל אופן, כי זו מהדורה שנייה של ספר שהוא הוציא בשנת תשל"ח, סמנטיקה עברית. והוא מדבר על זה שהעולם השתנה, גם העולם שלנו השתנה, ולכן גם הלשון שלנו השתנתה. היא הייתה, כשרובנו היינו דתיים, שומרי מצוות, אז גם הלשון הייתה לשון תאוצנטרית, שהאלוהים נמצא שם במרכז. אבל היום שרובנו לא דתיים, לא שומרי מצוות, אז הלשון גם היא אנתרופוצנטרית, כן? אנתרופוס, כן? זה אדם. כי האדם נמצא במרכז. וגם מיכל אפרת, במאמר החשוב הזה, שהיא פרסמה בלשוננו, ושלא יהיה לנו פה הרבה להרחיב על מה שהיא אמרה כאן, אבל גם היא אומרת שהכל מסכימים איפה, שמקור התופעה הוא בעולם, במסומנים, לא בלשון, במסמנים. עכשיו אני פונה לירעם, ואני שואל אותו כמה זמן נשאר לנו, כי עכשיו יש שתי אפשרויות, או לפתוח את הפאנל לשאלות, זה טוב ככה לשאול. לא, יש לך עוד זמן, יש לך עוד, התחל באיחור, יש לך עוד 10 דקות. מצוין, מצוין, כי גם התחלנו קצת מאוחר, לא? כן, וגם כתבו בינתיים שזה תשס"א, דוקטור חגית אביוז, העברית בראייה סמנטיקה. אוי ואבוי, אז טעיתי בגדול, זה לא בכלל אין ה' פה. תשס"א, אני ממש... בסדר. עצלות מקרב הלב, אני מודה למי? חגית אביוז. כן. או, תודה, תודה חגית. גם היא הייתה תלמידה שלי פעם, מותר לי בגילי, בממרום גילי, אני יכול לי... ירעם, סליחה, יש הערות מאוד חשובות בצ'אט, צ'אט. כן, אבל לא מפריע לו תוך כדי, אלא אם כן... לא, אז אולי כדאי שתתייחס עליהן. אז... ננצל את הזמן, אולי גבי תיקח לך עוד 5 דקות, ואחר כך אולי נקדיש... כן, אבל בינתיים תמשיך, אני אגיד לך בסוף, בזמן השאלות, מה להתייחס. תחליטו. עכשיו... משה גן, זה היה שם המשפחה שלו, אני חושב שהוא מופיע גם, זה בלשוננו לעם, במקום אחד הוא מופיע כגן אור, כנראה לא החליט בדיוק, ובמקור הוא כנראה בכלל היה גנאוור, או משהו כזה, אבל הוא כתב מאמר מאוד, זה, דרך אגב זה היה עיבוד של עבודה, נדמה לי סמינריונית, או אולי לא סמינריונית, אולי אני לא זוכר, נדמה לי שכן סמינריונית, אצל פרופסור משה גושן גוטשטיין, נו, אז בכל אופן, ובמאמר הזה שהוא גם כן מדבר על הנושא הזה שלנו, הוא מחלק, הוא רצה למצוא מתוך כל המילים שאנחנו מכירים שעברו את המעתק הסמנטי הזה, באילו תחומים במיוחד זה היה. אז הוא מצא בעיקר 3 תחומים. תחום אחד, ענייני ציבור, ממשל ומדינה, התחום האחר, תרבות, חשיבה ועיון, אומנות, התחום השלישי, ענייני יום-יום. אז בואו נדגים קצת, גם ממה שהוא מדגים, אני קצת הוספתי דוגמאות, אז מה שתגידו, כשתעצרו אותי, תעצרו אותי. אז הוא אומר שדווקא פה אפשר לראות את זה שהעבודה למען האל במקדש, או שלא במקדש, מפנה את מקומה לעשייה, למען המדינה, למען הכלל, וזה קצת מתקשר לנו, מה שאמרנו, זה הבית השלישי, אנחנו עכשיו משרתים את המדינה, זה גם קודש, אז מכהן כראש עיר, והוא מקדיש את ביתו למוזיאון ישראל, ועכשיו בא דבר מאוד עצוב, שאומרים על אמא או על אבא, שהקריבה את בנה על מזבח המולדת, כן, אבל שוב, דווקא היום נדמה לי שמשתמשים בזה פחות, הלוואי שלא ישתמשו בזה בכלל,
שלא יהיה צורך. אבל כבר ביאליק כתב, השימוש הזה בקורבן, כל קורבן ירצה, כל מתת נאמנה, כן, בשיר שלו למתנדבים בעם. היה ויכוח גדול, אבא בן דוד התנגד להשתמש במילה קורבן, אני לא אכנס לזה כי זה ייקח אותנו עד סוף ההרצאה. עכשיו כמובן תורמים תרומה במקדש, תרמו, שוב המילה תרם היא לא בתנך, בתנך לא תרמו, רק הרימו תרומה, אבל במשנה, כן, חמישה לא יתרומו, ואם תרמו תרומתן תרומה וכו', וגם המילה פולחן עצמה, שהיא בדרך כלל משהיא יותר בתרגום אונקלוס, אבל גם בחזל כמה פעמים, והיום פולחן זה בדרך כלל לא בקודש, אלא זה או פולחן לעבודה זרה, או סרט פולחן, כן, קלט מובי וכו', דברים כאלה. וגם המילה חול, זה מעניין, כי המילה חול וחולין היא שימשה להפך מקודש, אבל היום שמדברים על שיר של יום חולין, השיר הנהדר הזה של שפירה ורוזנבלום, שמחות קטנות של יום חולין, היא לא מתכוונת שזה יום לא קדוש, שזה לא שבת או לא חג, היא מתכוונת יום שאין בו איזה אירועים מיוחדים, נכון? ושליח ציבור היה פעם, אנחנו יודעים מה הוא היה, והיום, וגם היום, לא אלמן ישראל, יש שליחי ציבור, חלק קצת מזייפים, אבל הם קיימים, אבל היום שליח ציבור, זה, כן, ראש הממשלה הוא שליח ציבור, וראש המפלגה הוא בוודאי שליח ציבור, וכו'. ראיון דיברנו, שביטה, כן, שאדם, במשנה, אדם שובט, אם הוא לא יודע מתי שבת, אז הוא שובט ביום זה או ביום זה, או הוא שובט במקום הזה, ואז הוא שם שם עירוב. זאת אומרת, זה עניין של קודש. אבל השליטה של היום היא לא כל כך קודש, נכון? המילה מסורת, כן? חזל אומרים, מסורת היא בידינו מאבותינו, אבל היום יש מסורת גם בכל מיני תחומים אחרים לגמרי. עצרת, כולכם יודעים. טוב, אנחנו לא חייבים לעבור על כל הדוגמאות. עכשיו, החלק השני, זה בתחום התרבות, החשיבה, העיון, האומנות, וכאן הוא מכניס את המילים האלה, תורה, משנה, בית מדרש, הלכה, סוגיה, כל המילים שאתם רואים פה לניכם. למשל, הוא אמר שבאומנות, דווקא המילים האלה הם דווקא באומנות, איש רוח, הערה, הערה באלף, השראה, קודש הקודשים. אז בוא נגיד, לגבי קודש הקודשים, למשל, אני חיפשתי, האם זה באמת משמש באומנות, ודווקא לא מצאתי, מצאתי רק עיקרות אחת, כן? ודווקא בדברים אחרים מצאתי את זה, דברים הנוגעים בקודש הקודשים של הביטחון, וקודש הקודשים של הצבא, ושכטראמפ ביזה את קודש הקודשים, וביידן איבד את קור הרוח, כן? אז הנה משתמשים בזה חולין לגמרי. אני חושב שכל מה שקשור לטראמפ זה חולי חולין, אבל כן. הוא לא מתקרב מאוד לקודש. כן, אז עכשיו שמות של תפילות, כן? שזה גם חלק מהדבר הזה, אז שחרית לנוער, שחרית מוזיקלית, מנחה מוזיקלית, זה דבר מעניין, אתם יודעים, מי שמתמצא קצת במוזיקה קלאסית, יש קטע, יצירה מאוד מפורסמת של באך, שבעברית קוראים לה מנחה מוזיקלית, וזה מתורגם ממוזיקלישס אופפר, אז אופפר בגרמנית זה גם קורבן, כן? כמו בעברית, כן? ולא כמו באנגלית, ששם יש הבדל בין ויקטים ל... אבל בכל אופן, אז גם מעריב, אני אפילו זוכר שהיה לנו פעם איזה שבת, אנחנו לא נזכיר פה, איזשהו שבת שידידים ככה התאספנו, ואז, כיוון שמדובר באמת אנשים שכבר חלק מהם לא בעולמנו, ומישהו יצא בבוקר וראה שמישהו קורא ממש מוקדם בבוקר בשבת, קורא מעריב. אז הוא אומר, מעניין, הוא קורא מעריב לפני שחרית. כן? אז, כן, אז אתם רואים, אז יש מוסף, יש נעילה אפילו, כן? נעילה, התפילה מפורסמת, אבל יש גם, קודם כל יש לנעול, כמובן, נועלים את הישיבה וכו', אבל יש גם דברי נעילה, כן? היושב ראש אמר דברי נעילה וכו' וכו'. ואז יש גם ענייני יום-יום, אתם רואים פה את המילים האלה, אסר והתיר ופטור, כל אלה שימשו
בקודש, אבל זה ברור שהמילים לא קרה להם כלום, העולם קרה לו משהו, האיסורים שהיו בתקופת חז"ל ובתקופת המקרא היו איסורים של קודש, האיסורים שיש היום הם איסורים, גם איסורים של חול. ודרך אגב אלה מילים מאוד מעניינות, כי הם עברו גם שינויים סמנטיים מאוד מעניינים אחרים, הרי אסר זה קשר פיזית, זה הפך להיות למשהו מופשט, ואותו דבר התיר, זה היה בהתחלה פיזי, אלה מטאפורות, כן? ואותו דבר פטור, ואותו דבר כנראה גם פסול, וכן הלאה וכן הלאה. אז אני רק אקרא עכשיו לפני שבכל זאת אני מניח שתאפשרו כמה שאלות. קדרי אומר, אני הבאתי את המשפט הזה לסיכום, זה לא בסיכום המאמר שלו, לאמיתו של דבר קשה לתאר את פני הלשון העברית המודרנית בלי אותן מאות מילים שנהגו כותפי העברית שבדורות הקודמים להשתמש בהן במשמעות של קדושה בלבד, אילו היום הן חלק מהלשון במשמעות חילונית מובהקת. טוב, אז תנהלו את זה אתם, איך מנהלים את זה? קודם כל אני אפסיק את ה... כן. קודם כל תודה רבה. מי שרוצה לשאול שאלה אז יש raise hand, אני רואה שכבר יש כמה שזה, וגם בשיחוח, בצ'אט אני רואה שיש כמה שכבר שואלים, אז רגע ניתן ל... ככה זה הילדים, שואלים ושואלים. אליהו, אם תוכל גם לפתוח למצלמה, זה יכול להיות נחמד, אבל אתה לא חייב, תלחץ אניוט ונשמע אותך גם. אליהו, שומעים? כן. קודם כל יישר כוח לגבי, נהניתי כמו תמיד. אני רוצה לציין שנראה לי שחכמינו, זכרונם לברכה, הם עודדו את החילון. רש"י אומר בפירוש על המילים ודיברת בם, שלא יהיה עיקר דיבורך אלא בם, עשם עיקר ואל תעשם תפל. זאת אומרת שכל הדיבור שלנו יהיה עשוי מהמילים האלה שמצאנו בתנ"ך, או ביטויים מהתורה. אתה בעצמך יודע שזה לא הפשט של הדבר הזה. בסדר, זה בספרי. כן, אבל זה לא הפשט של מאמר חז"ל הזה. מאמר הזה, תדבר בעיקר בדברי תורה. אבל זה מעניין שאתה לוקח את זה ואתה אומר, תיקח את דברי התורה ותדבר בענייני חולין גם במילים האלה. אז זה דרש של המאמר הזה, אבל זה נחמד. טוב. אלישע, בבקשה. לא שומעים אותך. שלחתי לך אניוט. דבר. פתחת וניתקת, נעשה עוד פעם. כן. לא, לא שומעים אותך, יקירי, יש לך בעיה ברמקול, לדעתי. טוב, אז שאלה מהשיחוח בינתיים, עד שתסדר את זה. אנחנו לא שומעים אותך. טוב, מישהו כאן כותב, מדוע, חגי, מדוע מתייחסים להעתקת המשמעות כחילון, ולא בפשטות כמשמעות שאולה ללא כל כוונה אידיאולוגית, בפרט בעברית המודרנית שנאלצה להרבות בהשאלת מילים? אבל אני חושב שאני עניתי על כך, עניתי על זה בהרצאה. כן. קודם כל זה בהחלט מעתק, זה מעתק, כמו כל המעתקים, וזה גם, סליחה, לא אומר אפילו מעתק, כי היו כאלה שרצו לקרוא לזה מעתק החילון, אפילו, וזה באמת לא מוצדק, מפני שזוהי תופעה סמנטית שיש מילים שמשמשות עכשיו למשהו אחר, ואפשר להסביר אותם בכל המעתקים הסמנטיים האחרים. הרבה פעמים זה מטאפורה, אבל זה לאו דווקא מטאפורה. אז זה בהחלט נכון, הוא צודק, כן? אז דיברנו גם על האידיאולוגיה, דיברנו על זה שהאנשים, חלק מהאנשים כעסו אז, אולי גם עכשיו יש כאלה שכועסים, אבל הם צריכים לכעוס על העולם, על האנשים, על התוכן של החיים שלהם, ולא על זה שלוקחים מילה ומשתמשים למשמעות אחרת. אבל ראינו שגם במקרא, המילה משכן הייתה חול קודש חול, שרת חול קודש חול, אז זה נותן פרספקטיבה מסוימת. כן. ירמה, אתה שומע אותי עכשיו? כן, עכשיו שומעים, אלישע. ראשית, המילה אל, שהיא הקדושה ביותר אצלנו, אפילו היא בעצם לא במקור עברי. זה דבר ראשון. השני הוא לגבי היידיש. זאת אומרת, היידיש בעצם נוצרה את מגזרים מסוימים כשפה של
חול. זאת אומרת, עד היום אנשים במגזר החרדי, יש לשון, לשון הקוידש ולשון החול שהיא יידיש. איך אתה מתייחס להבדלים האלה? זאת אומרת, לא, לשון הקוידש זה לא יידיש, לא? טעות. לא, לשון הקוידש זה עברית. כן, לשון החול זה יידיש. אז מה השאלה אם כך? איך אתה מתייחס לצורה הזאת שבה לקחו שפה אחרת כדי לשמש בה, להשתמש בה בתור? לא, זה פשוט מאוד, הרי כל, זה לא רק יידיש, הרי בכל תפוצות ישראל, כשהעברית פסקה מלהיות מדוברת, אז יש את השפות המדוברות, אז בספרד ואחר כך בארצות שגלו, דיברו לדינו, ודיברו ערבית יהודית וכו', אז גם, אז כמו שזאת הייתה השפה המדוברת, אז גם את התורה ואת הגמרא תרגמו בשפה הזאת ולמדו בשפה הזאת, זה הכל. וההפך, אתה רואה שהם מתעקשים על זה, חלק מהחרדים, האולטרה חרדים, שלא כדאי לדבר עברית, אלא דווקא יידיש, כיוון שהיא חול. ועד כדי כך הגיע המצב, שאני ראיתי במו עיניי מודעות קיר, מה שנקרא פשקווילים, שבגדול שלא שינו את לשונם. אז חשבתי, נו, הם רוצים להגיד משהו בשבח העברית. לא, הם כועסים על אותם החדרים, החיידרים, שהעזו ללמד בעברית במקום ביידיש. אלא מה צריך להיות הסדר? אתה קורא את הפסוק בעברית, אבל אתה מתרגם ליידיש, לשון, וידבר עוד גרת, מוישה מוישה, אל צי, ככה למדו אז, ככה אסור לנו לשנות, כן? ודרך אגב, אחת הסיבות, בדרך כלל אנשים אומרים שהסיבה שהחרדים, שהיישוב הישן התנגדו לבין יהודה ולתחיית הלשון, כי הם אמרו שאסור להשתמש בלשון קדושה, זה לא נכון, כי הם ידעו, הם היו אולי, לא אהבנו אותם, אבל הם לא היו בורים בעמי ארצות, הם ידעו שגם בתנך וגם גם בתקופת חז"ל דיברו, גם בחולין דיברו בעברית, אבל הם ידעו שזה חלק מהציונות, זה הכלי לשיבת ציון, ולזה הם התנגדו. עכשיו, מה שאתה אומר שזה לא מילה עברית, זאת אומרת, בוודאי, אתה מתכוון שהמילה אל, איל, היא נמצאת, זהו האל המפורסם באוגרית, וזה אל כנעני, זה נכון. אבל להגיד שזה לא עברית, זה לא מדויק, מפני שהעברית איננה אלא אחד מהניבים של השפות הכנעניות, אז זה גם עברית. זה עברית באותה מידה שזה מואבית, באותה מידה שזה פניקית וכו' וכו'. מה גורם לעברית שתהיה עברית, זה שפה בפני עצמה, יש למורג על זה מאמר מעניין. אני לא חושב שאפשר פה להרחיב. כן. תודה. טוב, אני רואה שאין עוד שאלות, אז תודה גדולה, תענו כתמיד. רק אני אגיד שביום שלישי בעוד שבועיים יש הרצאה אחרת של פרופ' שמעון שרביט, המאפיינים לשמעון חז"ל, וכל מיני תופעות מעניינות שיש בשמעון חז"ל. לובה, את רוצה להגיד משפט סיכום? תפתחי את האניות. תשחרי, יש לך, כן. לא משפט סיום, אלא ולא סיכום, אבל משפט תודה. גם לך, אירם, על ההנחיה, וגם ברור לך, דוקטור גבי בירנבאום, שיש לי זיכרונות טובים מהחדר שחלקנו באוניברסיטת בר אילן, נכון? באמת הכל כאן משתלב, זכרו של דוקטור נצר וצוות בר אילן, וירעם שהיה אחד התלמידים המובהקים של דוקטור נצר, וכולכם שכיבדתם את זכרו, אני שוב מתנצלת על טעות האנוש, בואו נגיד את האמת, זה הייתה שלי, ושכנראה פתחתי את הקישור הזה בתוכנה שהיא לא התוכנה הנכונה, הייתי צריכה לפתוח את זה בתוכנה השנייה. כן, תודה שניסית לייעץ לי, אבל אני פחדתי לקלקל גם את זה. אז אנחנו נשלח הקלטות, ואנחנו מקווים גם לתקן את המעוות לקראת הפעם הבאה.
אז תודה רבה. ברשותכם אני אפתח לכולם את המיקרופונים. אתם יכולים לעשות אניות לעצמכם ולצרוח תודה אם אתם רוצים. אני אוהב לעשות את זה מקבלן קולות, אז אני אעשה את זה עכשיו. רגע. כן, אתם יכולים אניות עכשיו לצרוח תודה וכולי. אז... אירם, תודה רבה. לא, לא לי. תודה רבה. תודה רבה. תודה רבה. תודה רבה. תודה רבה. תודה רבה גם בשביל... היה מרתק. תודה רבה, ערב טוב. אני רוצה להודות לפרופסור לובה חרלאפ ולירעם ולכל מי שידו היה בהכנה ובארגון וביוזמה של הסדרה הזאת לזכר בעלי אהוב ניסן. תהיו ברוכים והמשיכו לעשות חיל, בטח צומח מאוד לשמוע שכולם ממשיכים. תודה רבה לכולכם. ירם. ירם, אנחנו מעריכים אותך ואת דברייך. תודה רבה. נכון. ירם. נשלח קישור. מדהים, אהובתי. ירם, הזכרת את רבקה שמש, זה בואי היום ראש החוק.